טוב, אחר צהריים טובים. אנחנו בתרגול הרביעי. טוב, הנושא העיקרי של התרגול זה שיטת הדמויות, שתכף אני אסביר לכם מה זה. אבל אנחנו נתחיל דווקא במבוא על כמה בחזרה, או לחלקכם זה לא כל כך חזרה, על כמה נושאים עקרוניים שאנחנו נשתמש בהם בתרגיל הזה, וזאת תהיה הזדמנות גם לרענן את הזיכרון בחלק מהחוקים שאני מקווה שכבר התרגלתם אליהם, אבל אולי לא ברור מאיפה הם הגיעו. טוב, אז נתחיל ממשוואת לפלס. מה זאת משוואת לפלס? לפלסיאן קוראים לזה, לפלסיאן של פי שווה 0. זאת משוואת לפלס. מה זה פי? פי זה הפוטנציאל. אוקיי, עכשיו, מאיפה קיבלנו את המשוואה הזאת? זה הדיברגנס של השדה החשמלי, כן, ומאיפה את זה קיבלנו? אז בואו נלך אחורה. אז אנחנו אומרים שלפי הגדרה זה הדיברגנס של הגרדיאנט של פי. נכון, זה פשוט הגדרה של הפלסיאן. מאיפה קיבלנו את זה? זה גם פה. כן? מאיפה קיבלנו את המשוואה הזאת לגבי הפוטנציאל? גרדיאנט של פי זה מינוס אי. אז אנחנו עכשיו בדיברגנס של אי, או בואו נרשום כרגע את המינוס, שווה 0, אבל אני גם אזכיר לכם עוד משהו, זה היה מקרה פרטי של משוואת פואסון. דיברגנס של E שווה מינוס 4 פאי רו. כן, רגע, רו הוא צפיפות מטען, נפחית, ומשוואת לפלס זה המקרה הפרטי עבור רו שווה 0. מתחילים להיזכר, אני מקווה. עכשיו, מאיפה קיבלנו את זה? חוק גאוס. וגם משפט גאוס, כן? יש כאן שני שלבים, שניהם על שמו של גאוס. הראשון הוא מתמטי לגמרי וקוראים לו משפט גאוס, הוא לא קשור לחשמל, והוא נותן לנו את המעבר הבא, דיברגנס של E זה אינטגרל על השטף של E, סליחה, זה השטף של E, או אינטגרל על E ds, אני מצטער, רגע, לפני זה. לפני משפט גאוס, זה יהיה השלב הבא. אנחנו נעבור לצורה האינטגרלית, כלומר נרשום את זה ככה. גרדיאנט של E, דיברגנס של E שווה מינוס 4 פאי, אינטגרל של רו dv. כן, עכשיו במקום להסתכל באופן נקודתי, וכל נקודה במרחב הקשר הזה תופס, אז אנחנו מסתכלים עכשיו על נפחים שלמים. ואומרים בכל נפח V, לא משנה מה הצורה שלו, המשוואה הזאת תופסת. בסדר, אנחנו הולכים אחורה, כן? תכף נגיע להתחלה, אבל המעבר מכאן לכאן, גם פה dV. המעבר מכאן לכאן נובע מזה שאנחנו יכולים לקחת כל נפח. עבור כל נפח. עכשיו נכנס משפט גאוס שמקשר בין האינטגרל הנפחי
על דיברגנס של משהו לבין השטף שלו. כלומר, משפט גאוס הופך את זה ל-EDS שווה מינוס 4 פאי רו די וי. כן, זה היה משפט גאוס, זה משפט מתמטי שטיפל רק באגף שמאל. הוא אמר, או הוא אומר, שאינטגרל נפחי על דיברגנס זה כמו אינטגרל משטחי, כאן יש לנו משטח של E, או במילים אחרות השטף של E. כאן יש לנו נפח, V. מה היחס בין V לבין המשטח? המשטח מקיף את הנפח שעליו אנחנו מדברים. סוגר אותו, כן. טוב, אנחנו כבר מתקרבים. מאיפה קיבלנו את זה? זה חוק גאוס, נכון. זה חוק גאוס. וזה נובע בדרך לא טריוויאלית מהעובדה שהשדה החשמלי של מיטה נקודתי זה Q חלקי 4 ריבוע רדיאלי. אוקיי, עכשיו בואו נלך אחורה. חוק קולון זה החוק היסודי מבחינתנו של אלקטרוסטטיקה. מיטה נקודתי יחיד, זה השדה שלו, עקרון סופרפוזיציה, שניהם מביאים אותנו לחוק גאוס. לא בצורה פשוטה, אני מזכיר, יש כאן איזו בנייה גיאומטרית שעברתם בשיעור, שמוכיחה את המעבר הזה. זה הדבר היחיד המעניין. מכאן, מחוק גאוס לצורה הנפחית, משתמשים במשפט גאוס המתמטי, שנכון לכל שדה וקטורי, לא רק ל-E, ועל השלבים הלאה כבר דיברנו. בסדר? אז זה רק בשביל לאפס אותנו, להבין שהלפלסיאן הזה, שאנחנו עומדים להתעסק איתו בשיעור הזה לא מעט, בסופו של דבר מקורו בחוק קולון, הוא שקול לו. זה דרך אחרת להביע את המשוואה הזאת. עבור כמובן אוסף של מטענים, סופרפוזיציה של מטענים. יופי, נזכרנו בזה. עכשיו בואו נדבר על הבעיה הכללית שאנחנו עומדים לפתור בכלל, או על אוסף הבעיות. קורא לזה הבעיה הכללית. הכללית. טוב, החצי הראשון של הקורס אלקטרוסטטיקה, מה הבעיה הכללית? כלומר, זה נובע מהמילה אלקטרוסטטיקה. יש לנו איזושהי התפלגות מטען נייחת, כן? המטענים לא זזים. ואנחנו רוצים למצוא את השדה במרחב. זאת הבעיה הכללית. עכשיו אנחנו נעשה אותה טיפה פחות כללית, ואנחנו נניח שיש לנו כאן מוליכים. כן, זה יהיה מוליך מספר 1, וזה יהיה מוליך מספר 2, ואולי יש עוד איזה מוליך, לא משנה הצורה שלהם. ואנחנו רוצים למצוא את פי. הבעיה הכללית, למצוא את פי, את פונקציית הפוטנציאל. כן? עכשיו מה פי צריכה לקיים? את משוואת לפלס, נכון, פה. בכל מקום שאין בו מטענים, פי צריכה לקיים את משוואת לפלס. אבל יש גם תנאי שפה. והתנאי שפה זה מה שקורה על השפה של המוליכים. כלומר, מבחינה גיאומטרית, המוליכים האלה, הם מגדירים את המרחב שבו אנחנו מסתכלים. כן, גושי מתכת, יש להם שפה תלת ממדית, וחוץ מזה שהלפלסיאן של פי צריך להתאפס בנפח, אנחנו גם רוצים שפי על השפות תקיים את תנאי השפה של פי שווה, במקרה הזה זה יהיה פי 2, ובמקרה הזה
פי 1. מה זה פי 1 ופי 2 ופי 3? זה מה? הפוטנציאל על השפה, ולמה אני כותב אותו כאילו הוא קבוע? כי הוא באמת קבוע, נכון? פוטנציאל על מוליך הוא קבוע. אז מה הבעיה? אנחנו צריכים למצוא פונקציה פי שמקיימת שני דברים. יש כל מיני אזורים במרחב שהיא אמורה לקבל בהם ערך קבוע, ובכל שאר המרחב היא צריכה לקיים את משוואת לפלס. זהו, זה חשוב להבין. אגב, יש לנו עוד מוליך, סליחה? מאוד מציאותי, כן, חשמל זה מציאותי. יש עוד משטח אחד או עוד משהו שהוא מקביל למוליך, וזה האינסוף, שעליו בדרך כלל אנחנו נדרוש שפי יהיה שווה 0. כלומר, הפי אינסוף הזה הוא יהיה 0, ואנחנו נדרוש שהפונקציה שלנו, הפתרון של הבעיה, יתאפס באינסוף. כן, לזה יש סיבה מאוד אינטואיטיבית, כשאנחנו מתרחקים מכל המטענים שלנו, והתרומה של כל אחד לפוטנציאל זה Q חלקי R, אז אנחנו הולכים ל-0, נכון? R גדל, Q חלקי R הולך ל-0. כן. אתה יכול להסביר למה השפי צריך לקיים את משוואת לפלס? הנה. בסדר, אבל זה ארבע פערות. כן, אבל כאן אין מטענים. אני מניח שכל המטענים שלי, אני מתייחס אליהם כאל מוליכים, ואז הם נכנסים לבעיה דרך התנאי שפה שהם מייצרים. חוץ מהמטענים יש לי רק חלל ריק, רק וקום. אז בוואקום משוואת לפלס, על השפות של המטענים, גם מטעני נקודה אנחנו יכולים להתייחס אליהם כאל מוליך קטן, כן? שהרדיוס שלו הולך לאפס, ושם במקום לקבוע את הפוטנציאל אנחנו קובעים את המטען, זה איזושהי וריאציה שלא תעניין אותנו כרגע. אבל היא מותרת. כל שני המשפטים האחרונים בסוגריים, שלא יבלבלו אותנו. טוב, זאת הבעיה הכללית, כן? השאלה, כאילו, אמרנו שזה מקרה פרטי, הרי משוואת לפלס, נכון? כן, משוואת לפלס, מקרה פרטי של פואסון. ומקרה פרטי יוצא מזה של חוק גאוס, של המינוס 4 פאי אור. נכון. מתי המקרה הפרטי הזה, שהמידן מחוץ למוליכים? בוא נרשם רגע את משוואת לפלס. מה זה משוואת, סליחה, את משוואת פואסון, בעצם, טוב, נעשה את זה כאן, משוואת פואסון אומרת שהלפלסיאן של פי שווה מינוס 4 פאי רו. עכשיו, כשאני מדבר על הוואקום שבין המוליכים, רו הוא שווה 0. כלומר, בחוץ. מחוץ למוליכים, כן? אוקיי. עכשיו, מישהו צריך לשאול אותי, מה קורה עם המוליכים עצמם? כלומר, אז אתה יודע לפתור את הבעיה מחוץ למוליכים, אבל מה עם המוליכים עצמם? פי קבוע, נכון. הפי קבוע לא רק על השפה של המוליך, גם על הנפח של המוליך. אז בעצם, הנה פתרון של הבעיה הכללית, שאנחנו יודעים את פי בכל המרחב, כי על המוליכים ובתוכם הוא קבוע, וזה התנאי שפה של הבעיה, זה מי שאומר לנו. ובשאר המרחב אנחנו נמצא, המתמטיקה, כן? אנחנו נפתור את משוואת לפלס, עם התנאי שפה האלה. עכשיו עוד דבר אחד שאני לא חושב שראיתם, בואו נדבר עליו כאן. ברור לכם שפי, ברור לכם שהפונקציה הזאת, פי שווה Q, חלקי R, שמה זה? מה זה? זה פוטנציאל של מטען נקודתי, נכון? פוטנציאל של מטען נקודתי Q. ברור שזה פותר את משוואת לפלס? נכון? כי יש לנו עכשיו בעיה כמו הבעיה הכללית, שיש לנו איזה מטען, אנחנו כבר יודעים, פה אנחנו לא צריכים לחשב את פי, אנחנו כבר יודעים אותו, אני רק שואל אם ברור שהלפלסיאן שלו שווה 0 בכל מקום שהוא לא על המטען עצמו. אבל
אז כן, השתיקה במקום, זה לא כל כך ברור, כלומר, לא רואים את זה. אבל זה נכון. כלומר, תגזרו את זה פעמיים, נגיד בקורדינטות קרטזיות. סליחה? כן, זה נכון, אבל מה שאני, אני לא רוצה לעשות את זה עכשיו, אני רק רוצה להנחות אתכם שאם תחשבו את זה, d בריבוע פי ל-dx בריבוע, ועוד d בריבוע פי, סליחה, ל-dy בריבוע, ועוד d בריבוע פי ל-dz בריבוע, אם תגזרו את זה, כן? פה אתם תכתבו q חלקי שורש של x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד z בריבוע, תקבלו 0. רק שיהיה ברור, כלומר, זה אולי המקרה הכי פשוט, נכון? הבעיה שבה יש לנו מטען נקודתי יחיד, אפילו אז לא רואים את זה מאליו. אבל מי שיהיה לו סבלנות לעשות את זה, יקבל 0. טוב, עכשיו אנחנו מתחילים את התרגיל, אחרי ההקדמה הזאת. סליחה, אנחנו ממשיכים את ההקדמה עוד טיפונת. משפט היחידות. למדתם? פגשתם בהרצאה? משפט היחידות. אז זה משפט נורא פשוט. כן? מה משפט יחידות אומר בדרך כלל? משפט יחידות יש לי המון סוגים של בעיות מתמטיות. הוא פשוט אומר שעבור בעיה נתונה יש פי יחיד שהוא פתרון שלה. בסדר? זה הולך בדרך כלל ביחד עם משפטי קיום. כלומר, הרבה פעמים בעיות מתמטיות לא בטוח שיש להם פתרון, אז לפעמים יש משפטים שמבטיחים שקיים פתרון, והמשפטים מהסוג הזה, משפטי יחידות, מבטיחים שהוא יחיד. אז עבור הבעיה שלנו יש משפט מתמטי, כן, כי כל מה שמעניין אותנו כאן זה הניסוח במונחי הבעיה הכללית, בלי חשמל. לא דיברנו על חשמל שאמרנו שיש פונקציה שהרוצים של הפלסיאן שלה יהיה 0, למעט על השפה, איפה שרוצים שהיא תהיה קבועה. זה ניסוח מתמטי לגמרי, וגם המשפט הזה הוא מתמטי והוא נכון. ואנחנו נשתמש בו. אגב, השתמשתם בו כבר. מתי השתמשתם בו? לפני שתי דקות שאמרתם לי משהו, אז הוא עמד ברקע. ששאלתי אתכם מה הפוטנציאל בתוך מוליך, אם אני יודע שעל השפה שלו פי קבוע, אז אמרתם לי זה אותו פי. מאיפה אתם יודעים את זה? כי אז מה? כן, אבל זה הולך הפוך. השדה הוא אפס מאחר שהפוטנציאל קבוע. אז איך אנחנו יודעים את זה? נכון. איך אנחנו משתמשים במשפט היחידות בשביל להוכיח שפי בתוך הנפח הוא קבוע? כן, זה הדברים הכי חשובים בחצי הראשון של הקורס. תכף נגיע למגנטיות, יהיו דברים אחרים חשובים, אבל זה הליבה. סליחה? טוב, זה בכיוון. אני אגיד במילים קצת יותר ברורות מה שהוא התחיל להגיד. אנחנו יודעים שאין מטענים בתוך מוליך, נכון? מטענים של מוליך מסתדרים על השפה. אם מטענים של מוליך מסתדרים על השפה, בתוך המוליך, מה צריך להתקיים? וקום, במרכאות, או... חוסר מטענים. כן, אין מטענים, ולכן מה? ולכן בתוך המוליך הזה אנחנו מצפים שמשוואת לפלס תעבוד. כן, אז עכשיו יש לנו בעיה הפוכה כזאת. השפה שלנו עכשיו היא אותה שפה, אבל עכשיו הנפח שמעניין אותנו זה בתוך המוליך. כן?
ושוב, הבעיה הכללית אומרת שאם נמצא פתרון שעל השפה הוא שווה פי אחד, והוא מקיים את משוואת לפלס בתוך הנפח שמעניין אותנו, אז פתרנו את הבעיה. ומשפט היחידות אומר גם שזה הפתרון היחיד. אז מי רוצה להציע פתרון? כלומר, להציע פי שהוא גם מקיים את משוואת לפלס, וגם שווה פי אחד על השפה. השכן שלך כבר אמר את זה, פי אחד. פי אחד, כלומר, הפונקציה הקבועה, פי שווה פי אחד, היא בטח מקיימת את התנאי שפה, נכון? כי היא קבועה. אז על השפה היא פי אחד, וגם היא קיימת משוואת לפלס, כי כל קבוע שתגזרו אותו פעמיים ייתן אפס, גם אם תגזרו פעם אחת הפי. נכון? אז בואו נרשום. שמה קבוע? רגע, על מוליך, הפוטנציאל על השפה הוא קבוע. את זה אנחנו יודעים משיקולים כן חשמליים. אם הוא לא היה קבוע, היה כוח, היה מזיז את המטענים. ההנחה הזאת היא בהתחלה. כי את המשוואה הזאת גם עכשיו פותרת גם משהו שהוא לינארי, שהוא לא דווקא קבוע. לא נכון, זה מה שמשוואת היחידות אומרת. אם יש פתרון, הוא יחיד. והיות ומצאתי פתרון, פי אחד, אז הוא יחיד. מה זה משהו לינארי? למה הכוונה? לינארי במה? כן, אבל יש גם תנאי שפה. אני רוצה שעל כל על כל המעטפת הזאת הוא יהיה קבוע. אם הוא יהיה לינארי באחת מהקורדינטות, אז הערך שלו כאן וכאן לא יהיה אותו דבר. בסדר? שני הדברים ביחד מבטיחים פתרון יחיד. אגב, זה ברור, יש אינסוף פתרונות למשוואת לפלס סתם ככה. ברור, למשל, כל פונקציה לינארית, תגזרו את הפעמיים, תתאפס. התנאי שפה זה מה שהופכים את הבעיה לבעיה ספציפית. אוקיי, כל זה עוד לא היה החלק המסובך של השיעור, אז תתכוננו. אתם רוצים שאולי נסכם את זה, שיהיה כתוב? אז בואו נרשום ככה. פי שווה פי אחד מקיים תנאי שפה, וגם מקיים את משוואת לפלס. כלומר, את לפלסיאן פי שווה אפס בתוך המוליך. כן? ומיחידות, את זה אני כבר לא ארשום, בעקבות משפט היחידות, אנחנו יודעים שזה הפתרון היחיד. עכשיו, מי שבאמת עקב אחרי כל מילה, אולי היה צריך להציק לו, השאלה מאיפה אני יודע שהפוטנציאל בתוך המוליך, או בעצם מאיפה אני יודע שאין מטענים בתוך המוליך. נכון, הרי אמרתי, בשביל לרשום משוואת לפלס כאן, אני צריך להניח שהצפיפות מטען בתוך המוליך היא אפס. כי הם מסתדרים על השפה. למה הם מסתדרים על השפה? לא קשור למטען בחוץ. למה מטענים על מוליך, מטענים בתוך מוליך, מסתדרים על השפה? פה כן צריך קצת פיזיקה. לא, יש הכי משטח, הכי הרבה משטח פנים. זה לא תמיד. זה הכי רחוק שהם יכולים להגיע אחד מהשני. כלומר, זה היה משפט לא ברור. לא, יש את השטח פנים הכי גדול, ואז הם הכי יותר רחוקים אחד מהשני, ואז יש ביניהם הכי פחות... הסיבה הברורה היא שעל מוליך מטענים יכולים לנוע. כלומר, אם פועל כוח על מטען, הוא ינוע כשהוא נמצא על מוליך. אז כל עוד יש כאן מטענים ופועל עליהם כוח, הם ינוע. מתי הם יפסיקו לנוע? כשהם יגיעו למקום שכבר אין להם חופש תנועה. כלומר, כשהמטען מגיע לכאן ופועל עליו כוח החוצה, הוא כבר לא יכול לזוז. אבל כשהמטען נמצא כאן ופועל עליו איזשהו כוח, אז הוא ינוע בעקבותיו. שאתם יכולים גם להגיד, יכול להיות מצב שבו כל המטענים כאן לא יפעל על אף אחד מהם כוח. אבל כמובן שזה לא בלתי אפשרי, כי כל שני מטענים מפעילים כוח זה על זה.
טוב, אוקיי, בואו נגיע לחומר שלנו, שזה שיטת הדמויות. אז נתחיל עם הבעיה. בעיה קשה, כלומר קשה לפתרון. יש לנו מעטפת כדורית, ברדיוס R, היא מוערקת, כן, את זה אנחנו מציירים ככה, ומוליכה. מה המשמעות של הטענה שהיא מוערקת? כן, המשמעות היא שהפוטנציאל הוא אפס. מה זה אומר לגבי מטענים? מה זה אומר לגבי מטענים שיש על הקליפה הכדורית הזאת? יש מטענים, אין מטענים? ברגע שמוערקת, כל המטען עובר לארץ. אז זהו שלא. מוליך מוערק, זה לא אומר שהמטענים שלו הולכים לאדמה או, כן, ושהוא הופך להיות ריק ממטענים, זה לא נכון. מה שזה אומר זה להפך, שיש לו מקור בלתי נדלה של מטענים משני הסימנים שהוא יכול למשוך אליו. למשל, אם ה-Q, המטען נקודתי Q הזה, היה חיובי, נניח שהוא חיובי, אז הוא ימשוך מהאדמה מטענים שליליים. כן? אנחנו מחברים את זה לאדמה, יש שדה בכל המרחב לכיוון Q, נכון? פה יש לנו איזה מאגר בלתי נדלה של מטענים, משני הסימנים. הם מרגישים את השדה של Q, והשליליים נמשכים. אז מטענים יופיעו על השפה. עכשיו, איך הם יופיעו? האם הם יתפלגו בצורה סימטרית על הכדור? אז ככה, התשובה היא לא, העובדה שהוא מוליך לא אומר שתהיה התפלגות סימטרית, העובדה שהוא מוליך אומר שהפוטנציאל קבוע ואומר שיש חופש תנועה. אבל אם אתם תשימו לב למטען Q, אז אתם מיד תראו שכאן השדה יותר חזק מכאן, נכון? פה הוא מושך יותר חזק. יש סימטריה על הציר שציירתי, זה נכון, אבל אין סימטריה, כן, ולכן כאן יהיו יותר מטענים שליליים מאשר כאן, נכון? ולמעשה, אם אנחנו נצייר את הצפיפות מטען, אני כל הזמן עושה את זה, שנייה, מחליף פקקים, זה לא רעיון טוב. אם נצייר את הצפיפות מטען, אז היא תהיה גדולה פה, קרוב ל-Q, ותהיה קטנה יותר כשמתרחקים מ-Q, ותהיה סימטריה סביב הציר שציירתי. בסדר? נגיד שפה הכמות הזאת זה פרופורציוני לכמה מטען יש באזור הזה. אוקיי, אז עכשיו, אחרי שאנחנו מבינים את זה, הבעיה הזאת הופכת להיות קשה. לא כתבתי מה הבעיה. מה הפוטנציאל במרחב? זאת הבעיה. או בואו נתחיל במחוץ לכדור. מה הפוטנציאל? מחוץ לכדור. למה זה בעיה קשה? כלומר, בעצם אני צריך לשאול אתכם איך פותרים את זה, ותגיעו למסקנה שזה בעיה קשה. איך פותרים את זה? איך אפשר לפתור את זה בעזרת לפלס? בוא נאמר, איך אפשר לפתור את זה לא בעזרת לפלס? יש עוד דרך שאתם מכירים, מכירים מהתרגילי בית. כן, איך בתרגילי בית קיבלתם כל מיני התפלגויות מטען, הייתם צריכים לחשב פוטנציאל, מה עשיתם? אינטגרל, נכון? Q
קיבלתם חצי כדור, כל מיני משחקים כאלה, הייתם צריכים לעשות אינטגרל. אם אנחנו נרצה למצוא את הפוטנציאל כאן, למשל, באיזושהי נקודה במרחב, על ידי אינטגרציה של כל התרומות של מטענים על השפה, אנחנו נהיה חייבים לדעת את צפיפות המטען. אנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים רק מאוד בגדול. אז אינטגרל אי אפשר, ובאמת תכף תראו למה משוואת לפלס עוזרת לנו, למה המציאו אותה בכלל. טוב, אז עכשיו נצייר ציורים קצת. אתם יודעים שהפוטנציאל על שפה של מוליך היא קבועה, הוא קבוע, נכון? את זה אנחנו אמרנו כבר כמה פעמים היום. מה זה אומר לגבי השדה, קווי השדה שיוצאים מהשפה הזאת, או בסביבה של מוליך? מונחים למה? מונחים לשפה, כן? אם הפוטנציאל קבוע על משטח, אז הגרדיאנט שלו יהיה מונח למשטח. והיות והשדה זה הגרדיאנט של הפוטנציאל, אז זה יהיה כיוון של קווי השדה. אז בואו ננסה לפתור או לצייר את הציור שמתאים לבעיה שלנו. יש לנו כדור עם פוטנציאל קבוע, יש לנו Q. איך יראו קווי השדה? פה הם יהיו רדיאליים, כלומר קרוב אליו הם יצאו לכל כיוון. ואיך הם יראו כאן? אמרנו כבר מונחים. כלומר יהיו כאן קווים שיצאו ככה, ואם נעשה את החשבון או סתם נדמיין לנו, אז הקווים מתחברים באופן הבא. כן, יש קווים שלא פוגעים בכדור, וגם מהכדור יש קווים שיוצאים ולא נכנסים לקיום. כן? זה רק מהשיקולים של שדה נקודתי, ולכן קרוב אליו זה יהיה רדיאלי, ועל השפה של הכדור הקווים מונחים. ואנחנו גם יודעים, כלומר, תחת ההנחה שזה פלוס וזה מינוס בגדול, ציירנו את התפלגות המטען, אבל זה טעון בגדול שלילית, אז אפילו אפשר לצייר את הכיוון שהוא כזה. כן, מי החיובי לשלילי. עכשיו, שאלה אחרת, כלומר ציור אחר, מה יהיה קווי השדה של מטען Q ומטען אחר עם גודל אחר, אבל שלילי, נקרא לו Q-tag, כן? אני לא ארשום מינוס, רק חשוב לי שהוא יהיה עם סימן הפוך ל-Q. מה יהיו קווי השדה עכשיו? באותו גודל, הם לא באותו גודל, אבל לא, זה לא נכנס לנו לציור. השאלה מה עם קווי השדה? אני רוצה לצייר קווי שדה. אז בואו איך אנחנו מציירים קווי שדה? ליד כל אחד מהמטענים אנחנו יודעים מה קורה, זה רדיאלי. כן? כי הוא מרגיש בעיקר את עצמו. זה רדיאלי יוצא, זה רדיאלי נכנס, ומה קורה ביניהם? אז שוב, כן, אנחנו מדמיינים לנו את זה שאין סיבה שזה לא יתחבר ככה. אפשר לחשב את זה כמובן. כן. עכשיו הפואנטה. בואו נצייר כאן כדור, מקביל לכדור ההוא, ונמחק את כל מה שבתוך הכדור, כי הוא לא מעניין אותנו. כן? וזה אמור לשכנע אתכם שקיבלנו אותם קווי שדה. לא ציירתי מקודם, אבל גם הקווי שדה האלה מתאימים לנו. נכון? כי זה מטען שלילי עם קווי שדה החוצה. זה חשוב מאוד. כלומר, התמונה הזאת אומרת הרבה.
בהנחה שאתם מסכימים שהתמונות זהות או כמעט זהות. זה הבסיס לשיטת הדמויות, שאני מיד אסביר. כן, אתה צודק, סליחה. פנימה. כמו שפה זה פנימה. כי גם פה זה שלילי. טוב, אז עכשיו אפשר לדבר על שיטת הדמויות, אחרי שיש את כל המוטיבציה והאינטואיציה. כלומר, המוטיבציה היא שהבעיה הזאת קשה, שאנחנו לא יודעים לפתור. האינטואיציה היא זאת שתכף נדבר עליה. אוקיי, ומה השיטה הזאת אומרת? שיטת הדמויות, נגדיר אותה, או את העיקרון. נתונה בעיה קשה. אם נמצא בעיה קלה, עם אותם תנאי שפה, זה חשוב, אותם תנאי שפה, אז ממשפט היחידות הפתרון של הקלה זהה לפתרון של הקשה. זהו. בואו נחזור לציור הזה. בעיה של שני מטענים נקודתיים, Q ו-Q tag, היא בעיה קלה, נכון? הפוטנציאל בכל המרחב זה פשוט Q חלקי המרחק לנקודה, נגיד הנקודה הזאת, אז זה Q חלקי המרחק ועוד Q tag חלקי המרחק, פשוט. אני טוען שלשתי הבעיות האלה יש אותם תנאי שפה. אני מזכיר לכם שהתחום שמעניין אותי הוא התחום שמחוץ לכדור. כלומר, זה שיש הבדלים בין מה שקורה בתוך הכדור לא מעניין אותי כרגע. מחוץ לכדור יש אותם תנאי שפה. למה? המטען Q לא נגעתי בו, והפוטנציאל על הכדור הזה, אני אדאג שהוא יהיה 0. נכון? כאן נתון לי שפי שווה 0. כאן אני בעצם הוכחתי לכם שיש סיכוי טוב להניח שעל פני כדור הפוטנציאל יכול להיות קבוע. אז אם נמצא Q tag כזה, שייתן כאן פוטנציאל 0 על פני הכדור הווירטואלי הזה, אז שתי הבעיות האלה יהיו זהות. כלומר, אותם תנאי שפה, פי שווה 0 על הכדור, מטען נקודתי באותו מקום, ובאינסוף זה 0, אותם תנאי שפה, אותו פתרון. זהו. ברור? בעצם מה התמונה הזאת באה להוכיח? שיש סיכוי למצוא באמצעות מטען יחיד, מטען, לזה קוראים מטען דמות, בגלל זה שיטת הדמויות. המטענים האלה שאנחנו ממציאים בשביל לקבל בעיה זהה, קוראים להם מטעני דמויות. אז הציור הזה בא להוכיח או לשכנע שיש סיכוי טוב שבאמצעות מטען דמות אחד נוכל לקבל תנאי שפה זהים. עוד לא הראיתי לכם שאני יכול ממש לאפס את הפוטנציאל. שנייה, הראיתי לכם רק מהשיקולים הציוריים האלה שאני יכול לקבוע אותו, שהוא יהיה קבוע, אבל אני יכול גם לאפס אותו, תכף נראה. כן. זה מה שיצא. אני לא אסתמך על זה. אני תכף... למה הוא יותר קרוב לכאן מאשר לכאן? אפשר לדבר על זה כבר עכשיו. אני רוצה שעל כל הכדור יהיה פוטנציאל אפס. כן, וגם ברור שאני צריך שהמטען הזה יהיה שלילי. בשביל שהפוטנציאל יהיה 0, Q חלקי הגודל, Q tag חלקי הגודל הזה, ועוד Q חלקי הגודל הזה, צריכים להיות שווים, מנוגדים בסימן. כן, תעזרו לי.
השאלה היא למה הוא לא יכול להיות משמאל למרכז. טוב, תכף נגיע לזה. שההשפעה של המטען השני על הצד השמאלי של הכדור הוא כאילו חלש. חלש יותר מההשפעה של המטען הימני על... יופי, תודה, עזרת לי. אנחנו נחלק לשני מקרים. או ש-Q tag יותר גדול, או שהוא יותר קטן מ-Q. אם הוא יותר גדול ושמנו אותו פה, כן, Q, אני אצייר אותו יותר גדול מ-Q, אם Q tag יותר גדול ושמנו אותו פה, אז כאן הוא בטוח ינצח ולא יהיה אפס. נכון? כי הוא גם יותר גדול וגם המרחק יותר קטן. עכשיו, אם הוא יותר קטן ושמנו אותו פה, ציירתי אותו קטן, אז כאן הוא בטח לא יהיה אפס. אוקיי? אז לא יכול להיות שהוא משמאל. למה השיקול הזה לא נופל במקרה שאני שם אותו מימין? כן? אני אשים אותו פה, Q tag, ואם אני לא טועה הוא יותר קטן. אז אין לי בעיה עם הנקודות האלה, כי הוא יותר קטן אבל הוא יותר קרוב, ואין לי בעיה גם עם הנקודות האלה, כי הוא יותר קטן אבל הוא יותר קרוב. טוב? אז לא נקבל פה פוטנציאל אפס. כן, מה שאני תכף ימשיך את הדיון המתודי, איך אנחנו ממשיכים לפתור את הבעיה, ואז נראה איזה אילוצים יש לנו על Q. גם אף אחד לא שאל אותי למה שמתי אותו על הציר. זה גם שאלה, אז בואו נעשה את זה. בואו נעבור לכאן. טוב, אז באיזה שלב אנחנו? אנחנו טוענים ככה, כנראה מטען דמות Q-Tag שימוקם בתוך הכדור יכול לאפס את הפוטנציאל על הכדור. ואנחנו רוצים למצוא את המיקום שלו ואת הגודל שלו. כן? רוצים למצוא את ה-Q הזה. ראינו, עשינו כבר 20 דקות עבודת הכנה, ראינו שיש כל הסיכויים להאמין שנוכל למצוא גודל ומיקום, אז בואו נמצא אותם. אז הטענה הראשונה שלי זה שהמטען נמצא על ציר הסימטריה, כן? אם זה המרכז, אני טוען ש-Q נמצא על ציר הסימטריה. אז 1, Q tag על ציר Z. זה יהיה ציר Z. ברור למה זה צריך להיות על ציר Z? נכון, אבל בואו נפרש את המילה סימטרי. אם הוא לא על ציר Z, סובב אותו. זאת התחלה טובה, רגע, רגע. אם הוא לא על ציר Z, נגיד הוא כאן. סובב את הכדור, ואז הוא יהיה למטה. נכון, אז? פה מצאתי שתי נקודות. או כאילו בנקודה אחרת, אין העדפה. אני רוצה שיקול יותר חזק. אני לא אחזור עליו כי אני לא חושב שהוא מסביר את הבעיה היטב. מה הבעיה אם המטען היה כאן? בואו נסתכל על שתי נקודות, נגיד הנקודה הזאת, והנקודה שסימטרית לה, הנה השימוש בסימטריה, הנקודה הזאת. עכשיו תקשיבו, תתרכזו לדקה, זה טיעון יפה. אני צריך כחול. אני רוצה שכאן הפוטנציאל יהיה 0. כלומר, Q-Tag חלקי הגודל הכחול הזה ועוד Q חלקי הגודל השחור צריכים להיות 0, נכון? זה תורם Q חלקי שחור, זה תורם Q-Tag חלקי אדום. אבל אני רוצה שגם פה זה יהיה 0. אבל כאן התרומה של Q היא זהה. נכון, היא זהה, אבל התרומה של Q-Tag היא לא זהה.
אז אם זה מאפס את זה, לא יכול להיות שזה מאפס את זה. אז לא יכול להיות שגם פה זה יהיה אפס וגם פה זה יהיה אפס. אלא אם כן, כי הוא יישב בדיוק על ציר הסימטריה. ואז לא תהיה לנו את הבעיה הזאת, כי אז גם התרומה של Q tag, אני בלבלתי כבר איזה 10 פעמים בין Q ל-Q tag. עכשיו אין לנו בעיה. כן? כי הסכום של התרומה הכחולה והשחורה בשני המקרים הוא זה. אז השתכנענו ש-Q tag צריך להיות על ציר סימטריה, השתכנענו מקודם ש-Q tag מימין לראשית, כן, על זה דיברנו קודם, וגם אנחנו יודעים ש-Q tag צריך להיות הפוך בסימנו. Q tag בסימן הפוך ל-Q. את כל זה אנחנו יודעים משיקולי סימטריה. ומהעובדה שבעצם בחרנו דוגמאות בשביל להראות את הטיעונים 2 ו-3, אז למעשה בחרנו דוגמאות וראינו שזה חייב להתקיים. טוב, זהו, נותר רק למצוא את Q-Tag. שזה מה שהיה, כן, מההתחלה, לא התקדמנו הרבה. אז עכשיו אנחנו עומדים להתקדם. בואו נקבע את המרחקים, הם יהיו 0, 0, A, כן, זה הקורדינטות, כלומר מטען Q נמצא במרחק A מהראשית, ומטען Q tag יהיה ב-0, 0, B. אני מזכיר לכם רדיוס R גדול, בואו נכתוב את המשוואה. טוב, אני צריך לנקות את הלוח הזה. למה זה ציר Z? יהיה ברור בהמשך. כן. כלומר, במרחק B מהראשית על ציר Z. אוקיי, אז אנחנו עכשיו נרשום את הפוטנציאל הכללי של שני מטענים נקודתיים, Q ו-Q tag במיקומים הבאים, אז זה פשוט Q חלקי X בריבוע ועוד Y בריבוע ועוד Z פחות A בריבוע שורש ועוד Q tag חלקי X בריבוע ועוד Y בריבוע ועוד Z פחות B בריבוע. כן, מה עשיתי? אמרתי, בוא נסתכל על איזושהי נקודה X, Y, Z ונראה מה הפוטנציאל באותה נקודה. אז הפוטנציאל זה התרומה של המטען הראשון ועוד התרומה של המטען השני. כל אחד תורם Q חלקי R, כן? זה מה שכתוב פה. מה אנחנו מחפשים? את המטען Q tag אנחנו מחפשים, ומה עוד? נכון. אז רק שיהיה לנו ברור, מחפשים את Q tag ואת B. כתבנו את הפוטנציאל הכללי בכל נקודה במרחב מחוץ לכדור. גם בתוך הכדור, בתוך הכדור לא מעניין אותנו. עוד לא, לא. עכשיו אני רוצה לדרוש שהפוטנציאל יתאפס על הכדור. זאת הנקודה הקריטית בטיעון הזה. אני רוצה שפי על הכדור, ככה אני רושם את זה, פי של R יהיה שווה 0. מתוך הדרישה הזאת אני עומד למצוא את Q tag ואת B.
אם אני אמצא, כלומר אם יש פתרון לבעיה הזאת, כלומר אני אמצא איזה שהם Q tag ו-B, מה זה אומר? שהפוטנציאל של שני המטענים הנקודתיים על פני כדור יתאפס, ולכן יש לנו אותם תנאי שפה כמו הבעיה המקורית, בלה בלה בלה. ואז הפוטנציאל הזה יהפוך להיות הפתרון, נכון? אנחנו נציב את ה-B שנקבל ואת ה-Q tag שנקבל, וזה הפתרון לבעיה. עכשיו, מה שאתם תשמחו להיווכח, שמאוד קל לעשות את זה, וגם מאוד יפה. סליחה? לא, כאן יש אינסוף משוואות. המשוואה הזאת נכונה לכל x, y ו-z. אנחנו נשווה אותה ל-0, נקבל פתרון. מיד תראה, אוקיי? עכשיו, מה זה אומר R? מה זה R במונחי X, Y, Z? R בריבוע שווה X בריבוע ועוד Y בריבוע ועוד Z בריבוע. ולכן, פי של R, איך אני אקבל אותו? אני ארשום את אותו ביטוי, רק אני אחליף R בריבוע ב-X בריבוע ועוד Y בריבוע ועוד Z בריבוע. אז זה יהיה שווה Q חלקי R בריבוע פחות שני A, אוי, לא אוי, הכל טוב, פחות שני AZ ועוד A בריבוע ועוד Q tag חלקי שורש R בריבוע פחות שני BZ ועוד B בריבוע. בסדר, זה ברור, פתחתי סוגריים, הצבתי את ה-R בריבוע, עכשיו זה נותן לי את הפוטנציאל על השפה הכדורית, על פני הכדור. עכשיו אני עושה טריק, טריק יפהפה, לדעתי. אני פשוט מוציא R מחוץ לשורש הראשון, אז מה יהיה לי? 1 פחות 2 רגע, צריך פה לדייק, יש כאן טריק יפה. כן, פחות שני Z חלקי R, A חלקי R, ועוד A חלקי R בריבוע. בסדר, הטריק היה, לא, עדיין לא טריק, פה זה סתם לחלק את זה יפה. ועכשיו כאן אני אוציא B. בסדר, אני מוציא כאן B, לא יהיה לי מקום. 1 פחות 2 Z חלקי R, R חלקי B, ועוד R חלקי B בריבוע. אתם מסכימים למה שעשיתי פה? בסך הכל הוצאתי B מחוץ לסוגריים. אבל מה עכשיו מקבלים? את זה אנחנו רוצים להשוות לאפס, נכון? אמרנו, פי על שפת הכדור צריך להיות שווה אפס. זה שווה אפס. כן, זאת הדרישה שלנו. זאת דרישה. אז מה נקבל? מה הפתרון? הטענה היא שאפשר לראות את הפתרון מיד. לא צריך להמשיך לפתח את המשוואה הזאת. Q חלקי R, מה איתו? כן, אני מחכה לתשובה יותר מלאה. אני מזכיר לכם את הבעיה, אנחנו... כמעט? לא. אנחנו מחפשים B ו-Q tag שיקיימו את המשוואה הזאת. B שווה ל-R, לא, כי ה-Q tag הוא... אבל זה קרוב. בספר אומרים ב-inspection, כלומר, מתוך בהייה אפשר לראות את התשובה. אז מה דעתכם על Q חלקי R שווה Q tag מינוס Q tag חלקי B? כלומר, אני משווה את המנה הזאת למינוס המנה הזאת,
ואז אני אדאג שהשורשים יהיו זהים. איך אני אעשה את השורשים זהים? אני אדאג ש-A חלקי R זה R חלקי B. כלומר, התנאי השני זה A חלקי R שווה R חלקי B. תן שזה מאפס את המשוואה. במילים אחרות, B שווה R בריבוע חלקי A, כן, ומכאן Q tag שווה מינוס Q כן, מינוס Q R חלקי A. מצאנו Q tag ומצאנו B. מה בעצם עשינו כאן? הוכחנו ששני מטענים נקודתיים עם הפרמטרים האלו יוצרים מעטפת עם פוטנציאל אפס. כן. בדבר הזה אתה יכול לעשות רק בגלל סדר המשפטים הישנים, שאתה יכול לעשות את זה רק בגלל נכון, אני מסתמך פה על משפט היחידות, כי אני אומר, מצאתי פוטנציאל שמקיים את תנאי השפה בבעיה אחרת, ולכן זה גם הפוטנציאל בבעיה המקורית. הלכן הזה נובע ממשפט היחידות. אם היו שלושה פתרונות אפשריים, אז זה שאני מצאתי פתרון לבעיה אחרת לא מבטיח לי שהוא פתרון גם לבעיה המקורית. יכול להיות שזה הפתרון האחד והשלישי. טוב, אנחנו נמשיך, נסיים את התרגיל הזה, ויש עוד תרגיל קטן וחשוב אחרי ההפסקה.